אומר שלא ככל הגויים עם ישראל. יש חיובים המוטלים על היהודים. זהו המושג של הבחירה שקיים מדורי דורות. שהתורה ניתנה לעם ישראל, ולא ניתנה לגויים. זאת היא הבחירה. היהודים חייבים לקיים אותה ואינם מקיימים אותה, והגויים פטורים לקיים אותה. וכשקיימו אותה הם היו עם סגולה? היהודים אף פעם לא קיימו אותה. אלא שבהיסטוריה של העם היהודי יש עניין הזה של מאמץ לקיים את התורה. וזהו הייחוד שבהיסטוריה של העם היהודי. בהיסטוריה של העם היהודי נעשה המאמץ הזה, שלא הצליח. היו ממלאים והיו בקיאים להגיד באיזה פיסה של אדמה ראוי לשתות גבוני ולשתות תאנין וחורי, מה זה חורי? את פרופסור ישעיהו ליבוביץ' אנו פוגשים בביתו בירושלים, בה הוא חי עם רעייתו גרטה, דוקטור למתמטיקה, מאז עזב את גרמניה עם עליית הנאצים לשלטון. בגיל 87 אנשים רבים עדיין עולים עליו לרגל לביתו בכדי לשמוע את מוצא פיו. ישעיהו ליבוביץ' הנחשב גם על ידי החולקים על הגותו ודעותיו, לאחד מגדולי הדור בישראל ובעולם, הוא פרופסור לכימיה ביולוגית ופרופסור לנוירופיזיולוגיה לחקר המוח באוניברסיטה העברית בירושלים. מגיל 70 הוא פרופסור אורח במחלקה לפילוסופיה. ליבוביץ' נולד בריגה שבלטביה ב-1903 לסוחר עצים עמיד. פרופסור ליבוביץ' היה עורך כללי של האנציקלופדיה העברית כ-20 שנה וגם כתב עבורה מספר רב של ערכים. הוא פרסם עשרות עבודות מדעיות וחיבר את הספרים הבאים: אמונה, היסטוריה וערכים, שיחות על 8 פרקים לרמב"ם, הערות לפרשת השבוע, אמונתו של הרמב"ם, שיחות על מדע וערכים, התפתחות ותורשה, בין מדע לפילוסופיה. ספרו יהדות, עם יהודי ומדינת ישראל, עורר תגובות סוערות ומגוונות בישראל ובעולם. כבר עם הקמת המדינה בלט בתביעתו להפרדת דת ומדינה. מעורבותו בחיים הציבוריים היא מן המפורסמות ביותר. איך העניין מסתדר? פרופסור ליבוביץ', אתה ציוני. באיזה מובן אתה ציוני? מובנה של הציונות. מובן זה הוא חד משמעי לגמרי. העצמאות הלאומית מדינית של העם היהודי בארצו. ציונות איננה השקפת עולם, איננה פילוסופיה, איננה תורת, איננה תורה אתית, אלא היא פרוגרמה פוליטית. העצמאות הלאומית המדינית של העם היהודי בארצו. זאת אומרת שהציונות הוגשמה במלואה? כן, ניתן לומר. וזה דבר מעניין מאוד. מכל התנועות הציבוריות הגדולות אשר קמו בעולם המערבי במאה ה-19, רק הציונות הגשימה את עצמה. זה עוד איננו אומר שזה סיפור של ההצלחה של העם היהודי. משום שהציונות איננה עוסקת בעם היהודי. היא מקבלת את העם היהודי כמות שהוא. בספרך יהדות, עם יהודי ומדינת ישראל, אתה אומר שהיהדות כתופעה היסטורית התקיימה במשך 3,000 שנה במערך שיטתי של אורח חיים של תורה ומצוות.
אך בימינו רובו של העם היהודי אינו מקיים מצוות. מה קורה לו לעם היהודי? החל מן המאה ה-19 העם היהודי הוא בכלל דבר בעייתי מאוד מאוד, שלא ניתן כמעט להגדירו הגדרה פורמלית. יש בעולם 10 או 12 מיליון בני אדם, רבע או שליש מהם בישראל, הרוב גרים בכל העולם, אשר רובם הגדול מאוד מאוד מודעים לכך שהם יהודים ומוכרים גם על ידי הגויים כיהודים. אבל כשנשאלת השאלה במה מתבטאת יהודיותם, רבים מהם אין בכלל תשובה על הדבר הזה. והם אינם מאוחדים על ידי שום תוכן יהודי ספציפי. לא מבחינה רעיונית ולא מבחינת פרוגרמת החיים. זה המשבר הגדול של העם היהודי, שנמשך כבר קרוב ל-200 שנה, ולכן עתידו של העם היהודי לא ברור לי כלל וכלל. זאת אומרת שהיום בכלל לא ניתן להגדיר מהו התוכן הריאלי, הן במובן מטריאלי והן במובן פסיכולוגי, של לאומיות יהודית. יש לנו היום בני אדם אשר כל התוכן של מודעותם ליהודיותם, זהו מה עוללו לנו הגויים. לא מי אנחנו ומה אנחנו, אלא מה עוללו לנו הגויים. נכון, אנטישמיות איננו בעיה יהודית, היא בעיה גויית. נכון, לא, שאנחנו סובלים מזה, אבל זו הבעיה שלנו. ולכן גם כל ההתעסקות באנטישמיות היא הסחת הדעת כל תוכן יהודי. מדינת ישראל לא מבטיחה את המשך קיומו של העם היהודי או של היהדות? ודאי שלא. מדינה לקראת מסגרת, איננה תוכן. אבל חיים פה 4 מיליון יהודים. חיים פה 4 מיליון יהודים, כן, באמריקה חיים 6 מיליון יהודים. מה יכול להבטיח את המשך קיומו של העם היהודי? שום דבר לא יכול להבטיח את זה. אבל יש שומרי מצוות בארץ שמוצאים סימנים לביאתו של המשיח בעצם הקמתה של מדינת ישראל. טוב, יבושם להם. זה מה שנקרא משיחיות השקר. משיחיות השקר מביאה תמיד בסופו של דבר לעזיבת היהדות. האם אתה מאמין בביאת המשיח? אני מאותם בני אדם שמאמינים שהמשיח יבוא. מתי? יבוא לעולם. המשיח שבא הוא משיח שקר. כל משיח שבא הוא משיח שקר. שמהותו של המשיח הוא שהוא יבוא. מה יחסך למיסטיקה היהודית? קודם כל אני חושב שכינוי מיסטיקה לגבי הקבלה איננו צודק. אני חושב שזו הייתה טעותו הגדולה של גרשון שלום. הוא אמנם עשה דבר גדול מאוד, שחקר את הקבלה והציג. אבל למה הוא הציג אותה כמיסטיקה, זה לא מובן לי כלל וכלל. בעקבותיו של גרשון שלום, והוא השאיר אחר עקבות עמוקים מאוד מאוד, אז אין כל ספק שמכאן ואילך בחקר ההיסטוריה או בחקר הדתות המונח מיסטיקה יישאר דבק בקבלה. של עצם הקבלה אני חושב שזה זרם אלילי שחדר לתוך היהדות.
מיסטיקה לפי דעתי היא עמדה אנטי-דתית. היא תחליף מזויף לדת, כל מיסטיקה. והקבלה בקטגוריה הזאת? כן. אין לעשות אידיאליזציה, כן, של 3,000 שנות ההיסטוריה של היהדות. דפקו ביהדות, נכללו ביהדות. כל מיני אלמנטים פסולים, אז זה מובן מאליו. 150 דורות של בני אדם טיפלו ביהדות. נו, אפילו אם דור אחד של בני אדם מטפל במשהו, אז אנחנו יודעים מה כמות המשגים וגם כמות העיוותים שדבקה בדבר הזה. אני זוכר ששלום פעם אמר לי, כן, אתה מאמין בתורה ואינך מאמין באלוהים. אז אני אמרתי לו, אתה שאינך מאמין לא בתורה ולא באלוהים, אתה משום מה, כן, מסיבה בלתי מובנת לי לחלוטין, מאמין בעם ישראל. הייתה לו באמת אמונה אי-רציונלית בעם ישראל. היה לו עניין מיוחד, כן, לגילויים האי-רציונליים שבאנושיות. ומכאן גם ההתעניינות הרבה בקבלה. כן, האלמנטים האי-רציונליים האלה, כמובן, הם דברים בסיסיים לאקזיסטנציה האנושית, זה ברור. במאמרך מצוות מעשיות, אתה אומר שדת ישראל לא נוצרה על ידי כתבי הקודש, אלא כתבי הקודש הם אחת האינסטיטוציות של דת ישראל. הדוגמה שהתגבשה ביהדות ההיסטורית, היהדות הרבנית, היא שכשם שהתורה שבכתב יש לה סמכות משלה, התורה שבעל פה יש לה סמכות משלה, כן, שאיננה שאובה מתורה שבכתב. אני ברשותך רוצה לקרוא ממצוות מעשיות. ההלכה של תורה שבעל פה, שהיא יצירה אנושית, שואבת את סמכותה מדברי אלוהים חיים שבמקרא, אולם היא הקובעת מהו תוכנה, מהו מובנה ומהי משמעותה של תורה שבכתב. זהו. היא מה שקובעת בכלל שזה תורה שבכתב. וזה ביהדות ההיסטורית תורה שבעל פה. שמבחינה לוגית, כאילו, אינני מדבר מבחינה היסטורית, מבחינה לוגית, קודמת לתורה שבכתב, שהרי היא קובעת מהו תורה שבכתב. פרופסור ליבוביץ', אתה נשאל לא אחת על ידי מורים איך ללמד תנ"ך. מה אתה משיב להם? אם מדובר כאן במורים מבתי הספר הכלליים, תשובתי היא תמיד אכזרית מאוד. אני אומר, אני אינני רואה טעם בכלל שמה אתם לומדים תנ"ך בבית. מה שאני אומר כאן זה דווקא לא דבר נורמטיבי, אני נמנע מכל דבר נורמטיבי, אני אף פעם לא אומר צריך, כן. אבל זה נתון אמפירי, שהמשמעות של התנ"ך זהו הדרישה המוצגת לאדם לעבוד את אלוהים. זהו התנ"ך, זה התוכן של התנ"ך, והדבר הזה מוצג בצורות שונות. בצורה סיפורית, הכוונה לא לספר לנו את הדבר, אלא הסיפור הזה עצמו הוא דרישה לעבודת אלוהים.
או בצורה שירית, והשירה הזאת איננה סתם ביטוי לאיזה רגש נפשי, אלא גם כן ביטוי לדרישה לעבודת אלוהים, או, וזה כמובן העיקר, בצורת חוקים, ממש דרישות מפורשות המוצגות לאדם לעבודת אלוהים. זהו התנ"ך. אם מקבלים את התוכן הזה, אז אין לו מובן. אבל מחנכים אומרים לך שיש בו ערכים מוסריים. אז קודם כל זה איננו אמת. שנית לזה שהם ערכים מוסריים, לא צריך ללכת ולחפש את זה בתנ"ך, אלא אפשר להתייחס לאותה ספרות העולם אשר עוסקת במפורש ובכוונה בבעיות המוסר. אתה אומר שלמדינת ישראל אין שום סמכות לטפל בשאלת מיהו יהודי. שום מדינה בכלל אין שום סמכות לטפל בבעיות של ערכים. רק מדינה טוטליטרית עוסק בדבר הזה. כלומר, הרייך השלישי במדינתו של סטלין, הם מכתיבים השקפות ואמונות ודעות. שום מדינה שאיננה מדינה נאצית או פשיסטית איננה מכתיבה שום השקפות ושום דעות ושום אמונות ושום ערכים. אתה מבדיל בין ערכים לצרכים. וערכים אתה אומר אין אדם צריך להם, הוא בוחר בהם. הוא נלחם למענם וגם מוכן למות למענם. במקרים קיצוניים מוכן למות למענם, כן. אם האדם צריך למשהו, במובן האובייקטיבי שהמילה צריך, הרי הדבר הזה הוא חסר ערך. לגבי הדבר הזה אין לו ברירה, ואין כמקום להחלטה או להכרעה. מה הם צרכים? לא מדבר על האדם מבחינה ביולוגית, כל אדם צריך להשתין. זה צורך חיוני, ואיש לא יגיד שהשתנה היא ערך. הוא לא בוחר בה. זהו. לעומת זאת, שום אדם איננו צריך להיות אדם הגון, הוא יכול להיות גם מנוול. וזה חל עליי וזה חל עלייך. שום אדם גם לא צריך להיות מאמין או דתי. שלא. אבל יש בני אדם שבשבילם עבודת אלוהים היא הערך, כן. יש בני אדם שבשבילם הפטריוטיות היא ערך. נכון מאוד, עד כדי כך שמוכנים למות למען המולדת. ובוודאי שאין צורך לאדם למות. יש בני אדם שמוכנים למות למען אהבת אישה. על אף אחד מהדברים האלה לא ניתן לומר שקיים צורך אובייקטיבי לאדם בדברים האלה. זה אחת העובדות החמורות ביותר. אין ערכים אוניברסליים. אין צדק אוניברסלי, מוסר. ודאי שלא. היטלר היה משוכנע בעמקי נפשו שהצדק זה שלטון הגזע הגרמני בעולם. זאת אומרת שאין שום דרך לקבוע איזו ערך יותר טוב מן השני. אבל זה כבר הכרעה ערכית. שאני מקבל אותה, ואת אולי אינך מקבלת אותה. והצרכים בלבד אם כך הם אוניברסליים. כמובן. ואם כך, הרי כל הכרעה ערכית היא למעשה מנוגדת לטבעו של האדם. שהיא איננה משקפת איזה צורך שטבוע באדם. האדם יכול לחיות ללא ערכים? בעצם העובדה שהוא חי, ביטוי לכך שהוא רוצה לחיות. זאת אומרת... אילו לא רצה לחיות, היה מתאבד. זאת אומרת שההתאבדות גם היא הכרעה ערכית. כאן זה קשה לדעת. בחיים, האדם
תמיד עומד בפני הכרעות בין שני דברים. אני דמוקרט או פשיסט. אני בעל מוסריות פוריטנית או מתירני. אבל אין ברירה בין חיים ומוות. מדוע? שמוות איננו. אין דבר כזה. מוות זהו לא חיים. אם כן, כאן אין הכרעה ערכית, אלא פשוט האדם הזה מואס בחיים. הוא לא בוחר איזה דבר אחר במקום החיים. אתה שולל לחלוטין כל קשר בין מדע וערכים. משום שערכים מותנים ברצונו של אדם, ומדע כלול בעולם הקוגניטיבי, מה שאדם יודע. הוא חושב שהוא יודע. מדענים שיוצרים פצצות אטומיות, האם הם אינם חייבים בוויכוח ערכי לגבי עיסוקם? לעיסוקם אין משמעות ערכית. הבעיה הערכית מתעוררת כשהשאלה כיצד להשתמש באנרגיה אטומית. וזו איננה בעיה מדעית, זו בעיה אנושית כללית. יש עדיין שמאמינים שההישגים המדעיים עשויים להשפיע ואולי אפילו לשנות את הטבע האנושי. הטבע האנושי לא השתנה לפחות מתקופת האבן ועד היום. רק הידע האנושי השתנה. והוא לא השפיע על הטבע האנושי? לא, שום דבר לא יכול להשפיע על הטבע האנושי. אנחנו יכולים להביא אנשים לידי הכרעה, להשפיע עליהם, להכריע ולקבל? וזה משמעותו של חינוך. המאמץ להביא בני אדם להכרעות ערכיות מסוימות. וזה יכול להיות גורם משפיע, אבל אין זה בהכרח גורם מכריע. מניין נובע המאבק הזה על ערכים ואי יכולתם של בני אדם להגיע לידי הסכמה והבנה? כאן אין עניין של הבנה, כאן יש עניין של הכרעה. רציותיהם שונות. אתה אומר על עצמך שאינך הומניסט. מדוע? זה כבר עניין אחר לגמרי. הומניסט זה ראיית האינדיבידואום האנושי כערך עליון. לכן אם אנחנו עוברים מן התפיסה העקרונית הזאת לתכנים פרוגרמטיים של ההתנהגות הציבורית, אני עכשיו רק ציבורית, אז מהומניזם מתחייב שהאדם יהיה קוסמופוליט. כשאנחנו מדברים על קוסמופוליטיות לעומת לאומיות, אנחנו מתכוונים לפרוגרמה של התנהגות. זאת אומרת שהאדם קובע לא כעמדה פוליטית את האינטרס של אותה קבוצה שמטבעו הוא שייך לה. והומניסט שאיננו מכיר בקבוצה, בקולקטיב מסוים ערך עליון, אלא רק באינדיבידואום, כמובן לעולם לא יוכל לקבל פרוגרמה כזאת. כן, לזה אני מתכוון בקוסמופוליטיות. דבר שני זה פציפיזם. כי פציפיזם זה לא סתם אהבת שלום. רוב בני אדם אוהבים שלום, זה מובן, כן. אלא השאלה היא, האם יש דברים אשר למענם האדם מכיר כרשות או אפילו כחובה להילחם. אין הפציפיזם העקבי איננו משלים עם הקרבת חיי אדם או נטילת חיי אדם למען מה שהוא.
כן, אין שום דבר שלמענו מותר ואין צריך לומר חובה להילחם. זה הפציפיזם העקרוני. אשר מעטים מייצגיו, אני חושב, בכל התרבויות האנושיות ובכל הזמנים. משום שלרוב בני אדם יש איזה הכרעות ערכיות שלמענם הם מוכנים להרוג ולהריג. מאחר שאני גם כן אינני רואה בקיום של האינדיבידואום האנושי את הערך העליון, זאת אומרת, אני מקבל מבחינה עקרונית כך שייתכן שבסיטואציות מסוימות, במסיבות מסוימות, בקרב בני אדם מסוימים, יש להילחם למען משהו, אני אינני פציפיסט. עכשיו אנרכיזם. מי שרואה באינדיבידואום האנושי את הערך העליון, אז לא ייתכן להכיר במנגנון מדיני כערך. אלא, במקרה הטוב ביותר, כאמצעי הכרחי שיש להשתמש בו. כדי למנוע מה שאצלנו המסורת נקרא שאיש את רעהו חיים בלעו. ומאחר שאני אינני מקבל את החזון האנרכיסט, שלא רק במובן זה שאני חושב שזה ניתן לריאליזציה, אלא אני חושב שקיומם של בני אדם בצוותא מחייב ארגון תחת שלטון מסוים. גם בזה אני אינני הומניסט. והדבר האחרון כמעט מובן מאליו, כן, האתאיזם. מבחינת אמונה דתית, זה חל, אני חושב, על כל אמונה דתית. לא האדם הוא הערך, אלא מעמדו של אדם לפני אלוהים הוא הערך. כי במובן זה אני אינני הומניסט. מה היחסה של היהדות למלחמה? אין כל ספק שמבחינה היסטורית המלחמה החשובה ביותר, החשובה ביותר, המלחמה שלמעשה פונדמנטלית לכל ההיסטוריה של עם ישראל, זה מלחמת יהושע בן נון, כיבוש ארץ ישראל, אשר הפך את ארץ כנען לארץ ישראל. לכן למלחמה הזאת אין זכר בלוח העברי. אין יום טוב, אין מועד, אין שום יום המציין את כיבוש ארץ ישראל בידי עם ישראל. כמו כן, אין בלוח שלנו יום המציין את כיבוש ירושלים בידי דוד המלך. אבל גם זה מאורע שמשמעותו היסטורית קצת לא תתואר, כן, שהעיר היבוסית הזאת הפכה לירושלים לדורות. אין לזה זכר בלוח. שום יום איננו מציין את המאורע הזה. יש רק מלחמה אחת שזכתה להיות מעוגנת בתודעה ההיסטורית. כיצד מעוגנת? שזו הייתה מלחמה למען התורה, לא למען כיבוש הארץ. וזה נקבע חג של 8 ימים. מלחמת החשמונאים לאמיתו של דבר בכלל לא הייתה מלחמה לאומית של העם היהודי נגד שליט זר, אלא הייתה מלחמת אזרחים בתוך העם היהודי, בין שומרי התורה והמתייוונים. אבל גוש אמונים מייחס משמעות דתית לכיבוש הארץ. כן, ודאי. אז זה אני יכול לומר, כן, שהיחס בין לאומיות דתית לדת
הוא בדיוק כיחס שבין נציונל סוציאליזם לסוציאליזם. האם זה מובן? אמרת דבר קשה מאוד, אולי אתה מוכן להבהיר אותו. זה ברור. כשם שנציונל סוציאליזם איננו סוציאליזם, אלא בדיוק ההפך מזה, כך לאומיות דתית איננה דת, אלא ההפך מזה. נציונל דתיות. נציונל דתיות זה אנלוגי לנציונל סוציאליזם. אני הייתי רוצה להקריא לך משהו קצר שאמרת מיד אחרי מלחמת ששת הימים. כן. בידיעות אחרונות. כעבור שנים אחדות לא יהיה בארץ הזו לא פועל יהודי ולא חקלאי יהודי. אנחנו נהפוך למאות פקידים, לשוטרים ועוד שוטרים, ובעיקר שוטרי חרש. כן. המדינה השלטת על אוכלוסייה עוינת של כ1.5 מיליון זרים, תהיה בהכרח מדינת ש"ב. זאת אמרת ב-67. כן. צדקת לצערנו. מה ניתן לעשות? זה לא הייתה ראיית העתיד, זה הייתה ראיית ההווה. ההווה של אז, כן. זה גלוי לעין, כן. לא ניחוש מה שיהיה. אלא זה ברור, אם אנחנו רוצים לקיים שלטון אלים על עם אחר, אז זאת תהיה המציאות. מה דעתך אם כן על מלחמות ישראל? מה שנוגע לעצם מלחמת העצמאות, אז כאן דומני שאנחנו רשאים לומר מבחינה אובייקטיבית שלזה אחראים הערבים. אנחנו היינו מוכנים לקבל את החלוקה. אם באמת בכל ליבנו השלמנו עם הדבר הזה, זו שאלה אחרת. אבל בפועל, במציאות הפוליטית, אנחנו היינו מוכנים לקבל אותה, והם ניסו למנוע אותה בכוח. כן, הם אחראים לה. אחר כך, נראה, הייתה מלחמת סיני, שהיא חרפה לעם ישראל ולמדינת ישראל ועל ההיסטוריה של העם היהודי. שם אנחנו הלכנו פשוט כשכירי חרף של בעלי המניות של חברת סואץ. האנגלים והצרפתים. כן. תמורת זה שהם אמרו, אם אתם תחזירו לנו את הטהרה, חמתכם, אז אתם רשאים לקחת את סיני. כי זה פרשה מבישה, מכל הבחינות. ואלה שנהרגו שם, אינני נמנע מלהגיד שהם נרצחו בידי דוד בן גוריון. אחר כך מלחמת ששת הימים. כי מלחמת ששת הימים נראתה לנו, אני חושב לרובנו המכריע, כמעט לכולנו. וגם בעולם הגדול כמעט, כמלחמת מגן, מלחמת מנע. אמנם אנחנו פתחנו במלחמה, אבל דומה היה שלא הייתה לנו ברירה. נאצר מאיים להשמיד אותה. הוא באמת איים כן להשמיד אותה. אם כן מובן זה אנחנו יכולים להגיד, אנחנו עמדנו לנפשנו. האמת היא לא כל כך פשוטה. שהאמת היא שהוא לא היה מסוגל בכלל לפגוע בנו. ידענו את זה? אני אומר, רוב העם לא ידע. וגם בעולם כולו זה נראה ככה. אבל היו שידעו את הדבר הזה. היו שידעו את הדבר הזה. ואני יכול להגיד לך שמי שהיה המצביא המנצח במלחמה הגדולה הזאת, אמר בפירוש, עם סיבה שגם אני הייתי, שאין מקום לדבר על הנס של מלחמת ששת הימים. זו הייתה מלחמה בין צבא מודרני לצבאות שלא היו מודרניים.
ולכן התוצאה הייתה ודאית מראש. אבל בכל זאת, עובדה היא שהוא איים עלינו להשמיד אותנו. האיום הזה איום ריק. ואנחנו השתמשנו בהזדמנות שהוא נתן לנו. אחר כך, מלחמת יום הכיפורים, האחריות ב100% עלינו. 100%. 3,000 אלה שנהרגו שם משלנו, כמה אלפים נהרגו שם אני יודע, כן? הם נרצחו בידי גולדה מאיר ומשה דיין. שהרי אחרי מלחמת 6 ימים אנחנו בפירוש סירבנו לעשות שלום עם הערבים. הכיצד? איך זה סירבנו? הם הציעו? בוודאי. מתי? סאדאת הציע לנו בפירוש שלום אם אנחנו נסתלק מהתעלה. באיזו שנה? 70. אבל מיד אחרי מלחמת 6 הימים, מיד אחרי מלחמת 6 הימים היה את 242. שלום אם אנחנו נסתלק מהשטחים הכבושים. ואנחנו סירבנו לקבל את הדבר הזה. וכשסאדאת הציע לנו שלום, אמר אותו אדם שהיה הדמות הרפרזנטטיבית ביותר לעם היהודי המתחדש במדינת ישראל, כן? באותה שעה זה היה משה דיין. אני מעדיף שארם א-שייח בלי שלום על שלום בלי שארם א-שייח, בפירוש. מדינת ישראל בכלל איננה מעוניינת בשלום, אלא מעוניינת בכיבושים. נו, על מלחמת הלבנון כמעט אין מקום להתווכח. כאן אפילו חוגים רחבים מאוד בקרבנו. מכירים שזה היה צירוף של רשעות מטופשת וטיפשות מרושעת. של מי? שלנו! מהי לדעתך הסיבה העיקרית להתפתחות התפיסה בארץ שמעמידה את הלאומיות כערך עליון? בשביל בן גוריון, מהותה של הלאומיות בכלל הייתה הממלכתיות, המסגרת השלטונית אשר העם יוצר לעצמו. כן, המדינה לא כמסגרת לתוכן לאומי, אלא כמהותו של התוכן הלאומי. ובגלל זה הוא שונא את היהדות. שהיהדות ההיסטורית מעולם לא הכירה במדינה כערך עליון, אלא רק ככלי ומכשיר ואמצעי, אשר עומד לביקורת מבחינת הערכים. וזה הוא לא הסכים. ודווקא בגלל זה, בגלל היחס השלילי הזה לאמונה ולדת, הוא שלל את הפרדת הדת המדינה, רצה שהדת תהיה איזה מנגנון בשלטונה של המדינה. כמו אחד המשרדים של הממשלה. וזהו המצב פה. המצב שמתאר אותו שדת ישראל הרשמית, ואני מתאים את המילה הרשמית, כן? היא במובן ידוע הפילגש המוחזקת של השלטון החילוני. לפעם סוטונים של השלטון החילוני, וזה המצב שהוא רצה בו. שלא תהיה
דת ישראל כגורם עצמאי, אשר השלטון המדיני יצטרך להתמודד עמו. יש היום דת ישראל כגורם עצמאי, אבל זה דת מנוונת. זה העולם החרדי, שנכון שהוא איננו משובד למדינה, איננו משרת את המדינה, זה מעלה, אבל היהדות הזאת מתוכה היא חווה בה איזו דגנרציה, כן, רוחנית ונפשית. כן. אולי בן גוריון האמין שהפרדת דת ומדינה תהרוס את האחדות הלאומית? הוא התנגד להפרדת את המדינה לא מהדברים האלה, אחדות העם וכולו וכולו וכולו, אלא כפי שאמר לי את זה בפירוש, בכדי שהמדינה תחזיק את הדת בידה. כן. ואתה לא חושב שהפרדת דת ממדינה יכולה לפלג את העם? יכול להיות פילוג יותר עמוק מאשר זה שקיים היום? הנה יש לך שני יהודים, שכל אחד מהם מודע ליהודיותו, ומכיר גם שהשני הוא יהודי כמוהו, והם אינם יכולים לאכול יחד על שולחן אחד, לא? זה פילוג או זה לא פילוג? זה פילוג. או שתי משפחות, כל אחד מהם מודעת לכך שהיא משפחה יהודית, והתודעה הזאת היא כנה מאוד מאוד. היא קיימת לשניהם, והם אינם יכולות להתחתן זו בזו. זה לא פילוג. או שני יהודים שאינם יכולים לעבוד יחד במקום עבודה אחד. זה לא פילוג. זאת אומרת, אנחנו מאוחדים, שאילו ואילו מאיישים יחד טנק אמריקני. או במקרה שהטנק הזה נפגע על ידי טיל אנטי-טנקי מהצד השני, שניהם נהרגים יחד. זה באמת יחד, כן. אבל אני לא כל כך מעוניין בכך אם אנחנו מסוגלים להריג יחד, אלא אם אנחנו מסוגלים לחיות יחד. וכאן אני רואה שחיים יחד. אפילו שלושת הדברים האלה שאני הזכרתי כאן, המטבח והשולחן, והסקס והאישות, והעבודה. כן? שלושת הדברים האלה יחד מה זה? זה חיי אדם. שלושת הדברים האלה יחד זה חיי האדם, המטבח והשולחן, הסקס והאישות והעבודה. ובזה אין שיתוף בינינו. אז מה השיתוף בינינו? זה הטנק. אך ללאומיות של בן גוריון יש גם צד זכות. אין ספק שהיה לו חלק גדול, אינני יודע אם חלק מכריע, כן? זה אינני בטוח. אבל חלק גדול מאוד בהקמת מדינת ישראל. אני חושב שמפעלו החשוב ביותר, שכאן באמת אולי רק הוא היה מסוגל למלא אותו. שום אדם אחר אולי לא היה מסוגל למלא אותו. והוא שקם צה"ל ולא קמה מציאות צבאית הדומה ללבנון היום. והסכנה הייתה גדולה מאוד, הסכנה הייתה עצומה. ורק בן גוריון היה מסוגל לעשות את הדבר הזה, לחסל את הכל. ולהקים את צה"ל. וזו הייתה דרושה, גבורה נפשית גדולה מאוד. אפילו השתמש באמצעים פסולים לדבר הזה, אבל זה אחד המקרים שבה ניתן לומר שהמטרה הצדיקה את האמצעים. הוא העמיד את כל משמעותה של לאומיות יהודית על הממלכתיות.
מי זוכר מה זה כל התוכן המשמעותי והערכי של לאומיות? זה המנגנון המדיני, השלטוני. וזה דבר שהוא הצליח להחדיר לתודעתם של חוגים רחבים מאוד מאוד. וזה עשוי להביא לחורבנה של מדינת ישראל. עצם העניין הזה של ארץ ישראל השלמה, אשר בגללה אנחנו צועדים לקראת החורבן. כל בת דעת לא מבין, שאם לא נגיע לידי פשרה עם הערבים, פשרה יכולה רק אחת, זה חלוקת הארץ, אין שום פשרה אחרת. אז לאורך ימים מדינת ישראל לא תתקיים, זה ודאי. מה ניתן לעשות היום? עשייה, ככל עשייה, מותנית בראש ובראשונה ברצייה, לרצות לעשות משהו. אצלנו עדיין אין כוח ציבורי משמעותי שרוצה לשנות את המציאות הזאת. יש רק מיעוטים, קבוצות של מיעוט, ויש הרבה בודדים, זה נכון. הדבר היחיד שהם יכולים לעשות את זה ברגע זה, זה להגיד את דברם. להגיד את הדברים האלה. להגיד את מה שנחשב לדבר אשר לא ייאמן שייאמר. למשל, שהלאומיות איננה ערך עליון. פטריוטיזם איננו ערך עליון. יש המוני בני אדם שאינם מעלים על דעתם שדבר כזה בכלל יכול להיאמר. אז הדבר הראשון הוא שהדברים האלה ייאמרו. שחובתו העליונה של צעיר זה לא להיות חייל טוב. צריך להיות חייל טוב, נשארתי. אמרתי לך, אני אינני פציפיסט, אני אינני קוסמופוליט, אני רוצה בקיומה של המדינה ובהגנה על המדינה. כן. אבל זאת היא לא המשימה העליונה של הצעיר, של בוגר בית הספר התיכון, להיות חייל טוב. המשימה העיקרי הוא להיות בחור הגון. היית מייעץ להם לסרב, לשרת בשטחים? אני אומר להם מה שאני אומר לכל אלה המרובים, הרבה עשרות, כן, שבאים אליי להימלך בי בנושא הזה. עשרות, אני מוצף ביקורים כאלה. אני אומר להם תמיד דבר אחד, לעמוד נגד הלך הרוח הזה, כן, להיות פסולים בעיני סביבתם, זה דורש גבורה נפשית ששום אדם איננו רשאי לדרוש את זה מאדם אחר. לעומת זאת, זה דבר אחר לגמרי, זה בפעולה מאורגנת. אתה מדבר על הפרת חוק? אני מדבר על הפרת חוק בצורה ברורה וחד משמעית, כן. שמעיה, כן. את לא דרשת, לא היית דורשת מאדולף אייכמן שיפר את החוק? הוא פעל בהתאם לחוק. אייכמן? כן. הוא לא עשה שום דבר על דעת עצמו. ואני יודע, כן, שאנחנו עדיין לא הגענו למה שהגיעו הנאצים, זה ברור, כן, ודאי לא הגענו לדבר הזה.
אבל כאן מדובר על הכיוון. בו ברגע שאדם אומר שהציות לפקודה הניתנת על ידי הרשות החוקית, זהו אמת המידה המוחלטת, אז סופו שהוא יהיה נאצי. צריך לדעת גם להפר פקודה חוקית. אבל צריך לדעת את זה. יש אנשים שהפטריוטיות היא בשבילם ערך. זהו. ואני ציטטתי לך את דברי אותו הוגה דעות הגרמני האוסטרי, כן? שהדרך מן האנושיות, דרך הלאומיות אל החייתיות. De l'humanité par la nationalité à la bestialité. אתה מציג רק למעשה אפשרות אחת לצאת מן הסבך הזה. על ידי... לצאת מן הסבך הזה זה כמובן תוכנית של חלוקת הארץ בין שני העמים, כן? אבל זה הדבר שהמשטר במדינת ישראל מסרב לקבל אותו. סן-ז'וסט אמר, le peuple n'a qu'un seul ennemi dangereux, c'est son gouvernement. אין לעם אלא אויב מסוכן אחד, זהו ממשלתו. לא איזה עם אחר או מדינה אחרת, אלא הממשלה שלי, כן, זהו האויב. זה רמז למה שקורה היום בארץ? זה לא רמז שקורה, זה רמז לכל ההיסטוריה האנושית. Le peuple n'a qu'un seul ennemi dangereux, c'est son gouvernement. יש כאן היכר גדול, רוח זו זרועה צפון ודרום. מה הכוונה?